שלום, ברוכים הבאים למחזור ה-17 בליגת 1-0. אנחנו כאן בנתניה עם מכבי נתניה מול הפועל ירושלים. ליגות לכדורגל אבלים על מותו של דרור קשטן, מגדולי המאמנים בישראל. דרור קשטן שבנוסף לנבחרות ישראל אימן ב-12 מועדונים. היה המאמן המאותר בכדורגל הישראלי וזכה במהלך הקריירה ב-6 אליפויות. בצהוב, מכבי נתניה, אז בלבן. זה הפועל ירושלים, בינתיים דן תופס עמדה קדמית, מחכה לכדור הזה, מסמן שהוא רוצה אותו. עידן דן מגיע, נוגח פנימה! הוא סימן, הוא ביקש, הוא קיבל, הוא כבש! שני שחקני כנף מהירים, גם רויזמן וגם עידן דן. רויזמן קצת מתמהמה במסירה, אבל כשהוא מוסר, כדור כל כך עדין בין שני הבלמים. דן נכנס לאמצע, דוין הלך לפינה הרחוקה כדי לפנות לו שטח. זה 1-0 בדיוק כמו שביקשת. שער מהיר, לפתוח את המשחק. בינתיים רוטמן, בועט לקורה! איזו הזדמנות של מכבי נתניה, וזה עוד לא נגמר, כי עדיין ההזדמנות קיימת. אבל נדב זמיר אל הכדור הזה. עכשיו גם מסדר את הזרוקת, פלקוצ'נקו מניף את הרגל הימנית, וכובש! 1-1, איזה יופי של שער! מקסים פלקוצ'נקו עם ביצוע נהדר. אמרת שאתה חושש שהוא עומד ליד הכדור, כל השערים בליגה חוששים שהוא עומד ליד הכדור במצב הזה. גם שם שני שחקנים שלו בחומה שיעמדו שם ואז יתכופפו ברגע הנכון כדי שהשוער ייקח לו עוד קצת זמן לראות את הכדור. אביב אברהם, שבירו, אברהם, סלמן מחכה לכדור, סלמן מקבל, סלמן מקפיא עכשיו, וזה שער כמו שכתוב בספר. מה כתוב בספר? שצריך להקפיא אחרי מסירה, למצוא את האיש הנכון, ומכבי נתניה הופכת את הקערה על פי. רוטמן קובע, 2 נתניה, 1 ירושלים. איזה כדור נפלא. כן, כן. אתה רואה איך הוא מרווח את המשחק, איך שהכדור מגיע לכיוון ההתקפה. ונותן כדור חד, שמסתובב קצת פנימה. תקשיב, זה אחת המסירות היפות והיעילות שראינו העונה. ההולנדי מגיע, ההולנדי נוגח וקסה. בועט את זה לחוץ. זאת הייתה הזדמנות נהדרת. הנה אוהד אסולי סוגר את המשחק. מכבי נתניה מנצחת 2-1 את הפועל ירושלים, אותה ירושלים שהובילה כאן 1-0, אבל נתניה הפכה את הקערה על פיה, כמו כדי לרמוז שהכל מה שהיה בשבת מול הפועל פתח תקווה, תקר מקרי.